שאלות שלו? שלום שלו. אנחנו רוצים לדעת איך קוראים לחלק הזה של המטוס. כל הכבוד, ענית נכון. שלו, מה זה? זנב, נכון. ומה זה השחור הזה פה? השחור כאן. פה למטה, זה. גלגל, נכון. וזה נקרא גם כן נסע. ומה לגבי החלק הזה? לא, וזה ניסה. ומה זה? נכון. אתה רוצה להראות לנו עוד חלקים? לדבר הזה. כנף. כל הכבוד, ענית נכון. זה מדרגה. כן. יפה מאוד, שלו. ואתה רוצה לעלות? אתה רוצה שנטוס? כן. על הכיפק, אנחנו נטוס. ושלום לאבי ושלום לשרון. שלום, שלום. ואני מאחל לכם טיסה נעימה. תודה. ישר ממריא. יש לו מספיק, אפשר כמה שרוצים לצלם? תצלם גם אותך. לא, אין מה לצלם. תצלם. תגיד, אני במטוס. אבל יהיה קצת שעבד מכאן. כן, נעשה בדיקות קצרות, מיד אנחנו עושים. עושה בדיקות. עכשיו הוא בודק שהמטוס הכל טוב. חגורות יש לכולם? חגורות יש, אוזניות יש. שלום
תסתכל עליי רגע, שלב. איך הייתה לך הטיסה? הייתי יפה מאוד. היה כיף? היה כיף. תסתכל לאבא. וראית הרבה דברים? הייתי. מה ראית? ראיתי מטוסים. איזה כיף. איפה ממו? כן, יופי, יופי. תודה רבה לממות שהזמינה את הטיסה. נכון. איך ידעת? כי אמרתם. זה ממו, עשתה לך את ההפתעה הזאת של לוי. אז אני מאוד נהניתי להטיס אתכם, ותודה רבה לכם. להתראות. תודה לך, ושתבואו דיוויד. לטוס.